שלום לכם וצהריים טובים, הדרמה בשיאה. שלושה ימים לסיום המועד החוקי להרכבת הממשלה, וראש הממשלה נתניהו מפזר איומים על בחירות חוזרות. ליברמן והאדמור מגור בקרב ראש בראש מי ימצמץ ראשון על חוק הגיוס, ובליכוד משוכנעים בכלל שיושב ראש ישראל ביתנו החליט להפיל את הממשלה שעדיין לא קמה. מיד יהיו איתנו יו"ר האיחוד הלאומי, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' וחבר הכנסת יבגני סובה מישראל ביתנו. בבוקר שאחרי הפגנת חומת מגן לדמוקרטיה, השתתפותו של חבר הכנסת איימן עודה ממשיכה לעורר מחלוקת. בליכוד כינו אותו תומך טרור, אבל גם בכחול לבן לא כולם הסכימו. וחברי הכנסת הנדל והאוזר נעדרו במחאה. בנושא הזה נדבר עם חבר הכנסת אופר שלח מכחול לבן, ויו"ר רע"מ, חבר הכנסת מנסור עבאס, שלא הוזמן להשתתף באירוע. אבל אנחנו מתחילים עם יו"ר האיחוד הלאומי, מספר 2 באיחוד מפלגות הימין, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שלום. שלום, שלום, צהריים טובים. אז מה הבחירות? בחירות חוזרות בטווח קצר, זה דבר רע. זה רע למדינה, זה רע לאזרחים, זה רע למשק, זה רע ליציבות, זה רע ליכולת לעשות טוב ולמשול, וגם אין שום סיבה אמיתית להגיע לשם. אם נגיע לשם זה יהיה חוסר אחריות. חד משמעי, אני אומר לך בדעתי, אני חושש מאוד שמיהיו בחירות חוזרות, הימין יפסיד בהם, ובמידה מסוימת של צדק, מכיוון שהציבור יכעס, ובצדק, מזה שאנחנו גוררים אותו שוב לבחירות, שהוא אין שום סיבה מוצדקת. הלכנו לבחירות, קיבלנו מנדט ברור מהעם, 65 מול 55 זה מנדט ברור מהעם. נתניהו קיבל מנדט ברור להרכיב ממשלה, החרדים גדלו, ליברמן קיבל 5 מנדטים, אין סיבה בעולם שהפינפונג הפוליטי הזה, ועכשיו ביני לבינך, אין בו הרבה מאוד אמת. בסדר? אז מה יש? ויכוחים, יש בו כנראה הרבה פוליטיקה וטיפוס על יציאים מצד כל הצדדים, ולכן אני חושב שצריך מבוגר אחרי שיכניס אותם לחדר, וזה מה שאמרתי גם לליברמן ביום שישי. אמרתי לו, תשמע, עמדתך לגיטימית. צייצת, דיברת איתו גם באופן ישיר. לא, צייצתי. עמדתך לגיטימית. הוא ענה לי, לכן אני גם יודע שהוא כנראה שמע וקרא וראה. עמדתך לגיטימית, גם עמדת החרדים לגיטימית. וכששני שותפים פוטנציאליים לא מצליחים להגיע להבנה, אז הם לא עושים מסיבת עיתונאים, מתבצרים בעמדה שלהם, מסרבים לשנות פסיק וסוגרים טלפון. הם מתכנסים בתוך החדר, מתווכחים, רבים, צועקים, מלבנים סוגיה, ובסוף גם מגיעים להבנה. פוליטיקה זו אומנות של פשרות בכל מרחב, וגם במרחב הזה של חוק הגיוס, שני הצדדים יצטרכו בסוף להיפגש בדרך אמצע. אני לא רואה שום תסריט אחר. אני חושב שעצם הדיבורים על בחירות, ופה צריך לדעת, לפעמים אתה מגלגל איזה כדור שלג קטנטן שיוצא משליטה וגדל וגדל ומתפתח לממדים אחר כך שאתה לא רוצה שהם יגיעו אליו. אני מצפה מכל השותפים הבאים, הפוטנציאלים לממשלה הבאה, החל מראש הממשלה, דרך ליברמן וליצמן, קחו אחריות, שתו מים, תנשמו עמוק, תפסיקו לדבר על בחירות, זה חוסר אחריות כלפי הציבור וכלפי המדינה. אבל מי דוחף לזה? באמת הגעתם עם 65 מנדטים אחרי הבחירות. זה היה אמור להיות, כמו שאומרים, חתיכת עוגה. זה היה אמור להיות מסע מאוד קל להרכיב את הממשלה הזו. אז מה קרה? ואני יודע להציג רק את עצמי. אני לא יודע להציג כרגע את השותפים האחרים. משבר הגיוס פחות נוגע לנו. אנחנו בסוף כל הסכמה שתוסכם על ראש הממשלה, ליברמן וליצמן, כמובן, אנחנו נתמוך בה. זה יותר מונח לפתחם, והציפייה היא שהם, כמו שאמרתי, ירדו מהעצים. ותחושתי כאן של ליברמן, לפחות ברמת ההתנהלות, החרדים מוכנים לדבר, יש דיאלוג בשבועות האחרונים. התחושה היא שאצל ליברמן יש פחות נכונות לדיאלוג, ובעיניי הוא עושה שקיעה. אני משוכנע שציבור הבוחרים שלו, שהוא ברובו המחלט ימני, הוא ברובו המוחלט, רוצה, רצה, וירצה כנראה את נתניהו כראש הממשלה הבא, יכעס עליו מאוד ויעניש אותו בצדק, אם הוא ילך לבחירות. אם הוא מפנטז על כל מיני קונסטלציות כאלה ואחרות שבהם הוא יכול להיבנות מבחירות, כדאי לנשום עמוק. אני שוב, אני חושש שכולנו, כל גוש הימין יצא ניזוק מאוד מבחירות בטווח זמן כזה. אגב, בעיקר מדינת ישראל, תחשבו מה המשמעות למשק ולכלכלה הישראלית, מה המשמעות ליכולת ליישם מדינות, ובאמת, באמת, באמת, הולכת לקום כאן ממשלה שיש לה מכנה משותף אדיר, מכנה משותף אדיר בתפיסה המדינית וההתיישבותית והביטחונית, ומכנה משותף אדיר בתיקונים הכל כך קריטיים, שסוף סוף יש לנו הזדמנות לבצע אותם במערכת המשפט ובאיזונים העדינים שבין כנסת ממשלה למערכת משפטית. כל זה חייב לקום השבוע, חייב לקרות עכשיו 4 שנים טובות, זה מה שהציבור מצפה מאיתנו, ואנחנו חייבים לתת לציבור את מה שמגיע לו. טוב, נצרף אלינו לשיחה את כתבנו הפוליטי יניר קוזין, אז באמת, מה קרה? שאלה מצוינת, לא קרה שום דבר משמעותי בסוף השבוע האחרון, אבל בעיקר ליברמן, אם אנחנו נרצה להסתכל על העניין
כהווייתו, ואחר כך אולי נשאל את חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' אולי מה יש מתחת לפני השטח, כהווייתו ליברמן הבין בסופו של דבר שהממשלה מתנהלת בשני מישורים, אחד מישור מולו הוא עם ראש הממשלה, ואחר כך מישור עם כל השאר, עם המפלגות החרדיות, עם איחוד מפלגות הימין, בעיקר בכל מה שקורה קשור לנושאי דת ומדינה, וכמובן גם חוק הגיוס, הוא רואה שאין התקדמות משם, ובעיקר יש ציפייה מהליכוד ומראש הממשלה נתניהו, תעשה עוד את החצי מייל שלך ותבוא לקראתנו, חייבים לבוא לקראת החרדים. והשאלה שעולה מתוך העניין הזה, ואולי גם חבר הכנסת סמוטריץ' יכול לנו... אמרת שיש הרבה פוליטיקה מעורבת. מהי הפוליטיקה? מנסים מה, להגיע לרגע האחרון כדי לדחוק אותך מחוץ לדרישות שלך? תראו, בואו נתחיל רגע לדבר על המהות. הרי אני מזכיר שמשבר חוק הגיוס היה אחד הוקטורים המרכזיים, שבגללו בסוף הלכנו לבחירות. היו הרבה מאוד סיפורים ברקע, אבל זה היה האירוע שבגללו בסוף הכנסת הקודמת התפזרה והלכנו לבחירות. התוצאות של הבחירות האלה זה שהחרדים התחזקו וקיבלו 16 מנדטים. הליכוד קיבל 35 מנדטים, ולכל בוחריו היה ברור שהוא לא הולך לריב על הסוגיה הזאת עם החרדים. ליברמן, שככה הרים את הדגל הזה, שימר את כוחו בסך הכל עם 5 מנדטים. יש היום 60 מנדטים שמוכנים להגיע להבנות, אגב, לא כי השירות הצבאי הוא לא חשוב, אני הרי בא מציבור שמשלב נהדר לימוד תורה ושירות צבאי, אנחנו רואים ערך בשילוב הזה שבו מקיימים את שתי המצוות, גם את מצוות השירות הצבאי וההשתתפות בנטל הביטחון של מדינת ישראל, וגם את מצוות לימוד התורה. הציבור החרדי בנוי אחרת, תהליכים ציבוריים לא עושים בכפייה, תהליכים ציבוריים לא עושים בכוח, אלה תהליכים שמתרחשים בשנים האחרונות בצורה טובה מאוד, וצריך לתת להם להתרחש. אבל אני אולי לא חושב, דווקא, אולי זה דווקא לא בעיה של ראש הממשלה. אתה אומר בעצמך, זו בעיה שהתמודדנו איתה כבר בקואליציה הקודמת. נתניהו גלגל אותה בקואליציה הקודמת, והוא ממשיך לגלגל אבל, אותה אבל עכשיו. אבל כיוון שזה היה אולי נושא... אולי פתרון מלכתחילה, לא היה פתרון מספיק טוב. אבל כיוון שזה היה נושא במערכת הבחירות האחרונות, וכיוון שהתוצאה היא 60 מנדטים שמחפשים להגיע לאיזושהי פשרה הגיונית, כן, שתקדם את השילוב של החרדים גם בשירות הצבאי וגם בשוק התעסוקה, לצד המשך התפקיד המאוד חשוב שלהם בהמשך בעניין התורה ולימוד התורה במדינת ישראל, 60 מנדטים רוצים את זה. אני חושב שאין שום דבר דמוקרטי בניסיון של ליברמן עם 5 המנדטים החילונים שלו לכפות את ההסדר הזה. למה הוא עושה את זה? צריך לשאול אותו. תראו, אני יכול לתת להפקה שלכם את הטלפון שלו או של אנשיו. לא, בוא נשאל אותך. אז למה איתכם עדיין לא נסגר? אתם השותפים הטבעיים. נכון, יש משהו שאני לא מצליח להבין, וזה למה הליכוד לא מתנהל במקביל. הציפייה שלנו מהליכוד הייתה, בואו נתנהל במקביל, יש משבר ליברמן, תנהלו אותו, במקביל תמשיכו לנהל מסע ומתן עקבי עם כל השותפים האחרים. מה שקורה בשבוע וחצי האחרונים זה שהמסע ומתן מול כל השותפים כרגע עומד, כי מחכים, עכשיו מה יקרה? בדקה ה-90 פתאום יגיעו לאיזושהי פשרה במצווה הגיוס, וליברמן יגיד הכל בסדר, אני מוכן להיכנס, ואז רגע, אין זמן עכשיו לדון, ואולי לזה כיוונת יניר, בכל הדרישות האחרות. ולכן הציפייה, ואני חושב שזה דבר אמיתי, אני שמח שנקבעה סוף סוף. אתה יודעת, הישיבת המסע ומתן האחרונה שלנו עם הליכוד הייתה ביום רביעי לפני יותר משבוע וחצי. הסוף סוף נקבעה ישיבת מסע ומתן להיום אחר הצהריים, נקבעה ל-12, נדחתה ל-4, אני מקווה שהיא תתקיים. הציפייה שלנו מהליכוד, ואגב, אני מבין מהחרדים אותו דבר, גם איתם הפסיק המסע ומתן איפשהו באמצע השבוע שעבר, לחזור לחדרי המסע ומתן, לנהל את האירועים האלה במקביל. אני לא רואה פערים גדולים, סופו של דבר, תראה תיק המשפטים שאליו אתה רומז, אנחנו כמובן עומדים מאחורי הדרישה הזאת, מכיוון שהכי צודקת והכי לגיטימית, כך לא נשאר באוצר, וליברמן נשאר בביטחון, ודרי נשאר בפנים, וליצמן נשאר בבריאות, אין סיבה בעולם שרק עם הציונות הדתית ישחקו, אבל... אנחנו מבקשים להישאר... יש אבל? אין ממש אבל, זה יקרה בעזרת השם. קודם כל, המפלגה יותר קטנה ממה שהייתם, שהמפלגה יותר קטנה, הייתם 8. היינו 8, היו לנו 3 שרים. ירדנו ל6, יש לנו רק 2 שרים. לצערנו הרב, אנחנו נאלצים להיפרד ממשרד החקלאות, אגב, בכאב, משרד חשוב, ציוני טוב, נאלצים להיפרד ממנו. מבקשים אבל לשני המשרדים שבהם החזקנו להחזיק גם עכשיו. שוב, הממשלה שמתעתדת בעזרת השם לקום בימים הקרובים, נראית כמו צילום של הממשלה הקודמת. אין סיבה בעולם שרק איתנו ישחקו, זה לא הגיוני, זה לא צודק, ולכן אנחנו מתעקשים. ועוד נקודה אחת, אין כאן פוטנציאל משברים, מכיוון שזה בידיו של נתניהו. בשונה מחוק הגיוס שאומר נתניהו, מה אתה רוצים ממני? יש כאן בעיה בין ליברמן לבין החרדים. אבל יש בכל זאת, זה בידיו של ראש הממשלה, ולכן הוא צריך לענות לדרישה. יש בכל זאת הבדל מהותי בין הממשלה הקודמת לממשלה הנוכחית, שכרגע ראש הממשלה כנראה בעוד מספר חודשים עומד בפני כתב אישום, ונראה שזה הדבר העיקרי שדיברתם עליו במסע ומתן הקואליציוני בתחילתו. טל, אני אומר לך באחריות, אמרתי את זה ואני חוזר ואומר, לא היה שיח אחד בין ראש הממשלה או מי מאנשיו אליי או למי מאנשיי ביחס לשאלת החסינות והרפורמות המשפטיות, לא היה ולא נברא. אלו דרישות שלנו, אתם מכירים אותם מספיק טוב, זאת אג'נדה שלי במשך הרבה מאוד שנים, עוד לפני שנכנסתי לכנסת, קידמתי אותה ככל יכולתי בקדנציה הקודמת. זה נכון, תחושתי שיש בשלות גם בציבור וגם בקואליציה המסתמנת, שתאפשר לנו לעשות את אותם התיקונים ולהחזיר לאחור לפחות חלק מאותה הפיכה שיפוטית לא לגיטימית, שנעשתה ללא דיון ציבורי.
על ידי אהרון ברק ואחר כך ממשיכי דרכו. אנחנו רוצים להסדיר נכון יותר את מארג היחסים האלה בין הרשויות. אני מקווה שזה יקרה. זה לא קשור לעניינו האישי של נתניהו. זה לא קשור, אתה זה שקורא, אבל אתה זה שקורא את זה, כי אתה מקדם את חוק החסינות, למרות שלא ברור שראש הממשלה רוצה את זה, ואני רוצה לשאול ככה, האם אתה לא חושש, האם אתה לא חושש שהכריכה של החסינות של נתניהו, יחד עם באמת המאבק האידיאולוגי שלך למען פסקת התגברות והגבלת בית המשפט העליון, שזה יחתים לך את המאבק האידיאולוגי? אז אני שמח על הזדמנות להסביר, אבל תראי איך את בתוך השאלה סתרת את עצמך. תיקון חוק החסינות שאני מבקש הוא לא טוב לנתניהו ברמה האישית. נתניהו אישית יותר נוח לו לקבל את החסינית על בסיס החוק הקיים בהצבעה אחת במליאה, ואתם הרי מכירים את הטרמינולוגיה, בדיון אישי. זאת אומרת, יש 5 דקות לכל דובר, 4-5 שעות הצבעה והסיפור הזה נגמר. תיקון החוק זה 4 קריאות, זה פיליבסטר של ימים בוועדה ואחר כך במליאה. אני דורש את תיקון חוק החסינות לא בגלל נתניהו. כפי שאמרתי, נתניהו זה כנראה רק יקשה. אני דורש אותו כי זה חלק מהמארג שלי של הפרדת הרשויות. החסינות קיימת במדינות רבות בעולם בצורה עוד יותר מורפת. מה זה קשור להפרדת רשויות? אז אני אסביר. הרציונל של החסינות, ופה הפופוליזם הזול שמדבר על להפוך את הכנסת לעיר מקלט לעבריינים, הרציונל של החסינות שקיים בכל מקום בעולם זה לשמור על אותה הפרדת רשויות כדי שנבחרי הציבור יוכלו לקדם את השקפתם ואת אמונתם מבלי לחשוש שהרשות השופטת תעשה שימוש לרעה בסמכותה כדי להצר את צעדיהם. זה רציונל שקיים בכל העולם, יש עליו כתיבה באין ספור מדינות. הוא היה במדינת ישראל, אגב, הוא קיים גם היום, רק ששינו אותו ב-2005 כחלק מאיזה פופוליזם כזה שהפך את נבחרי הציבור לחשודים בפוטנציה. אנחנו נחזיר את המצב שתהיה חסינות. החסינות הזאת תאפשר לי, כשר משפטים, לקדם את הרפורמות האלה בלי לחשוש מתפירת תיקים, כמו שעשו ליעקב נאמן, כמו שעשו לרובי ריבלין, שהוא הרי זה שטבע את המונח כנופיית שלטון החוק, כפי שעשו לדרור חוטי רישי, כפי שעשו לאביגדור קהלני, ועוד, את יודעת מה? עשו או לא עשו, אפשר להתווכח. יש חשש כזה, יש תחושה כזאת, אז כדי שנבחרי הציבור יוכלו לקדם את האג'נדה שלהם ללא מורא, זה תיקון שווה. הוא לא קשור לנתניהו, ניסיונות לכרוך בין הדברים, זה לעשות דמוניזציה לתיקון הזה בצורה לא הגונה ולא לגיטימית. עכשיו אני מבינה למה רזי ברקאי תמיד אומר לך, שים נקודה. אז שים נקודה. זה פעם ראשונה שאני זוכה להיות באולפן הנהדר הזה, אז אגב תתחשו על האולפן ועל התוכנית. אז אנחנו גם שמחים לארח אותך כאן, שאלה נוספת מיניר, ואז נסיים. שאלה אחרונה ונשים את הדבר הזה בסוף. והיה והכל באמת משחק כמו שאתה אומר, וליברמן ונתניהו יגיעו לעמק השווה, האם אתה תפיל את הממשלה בשביל חוק, בשביל תיק המשפטים? אז לי יש שפה אחרת וסגנון אחר. אני לא נותן הצהרות ואז נעלם. כל מה שאני יכול זה לחזור ולומר שאנחנו עומדים על הדרישה הזו, ואני, איך אומרים, בוא נחכה 3-4 ימים, אני מעריך שכך גם אכן יהיה. אנחנו נקבל גם את תיקי החינוך והמשפטים, כפי שכולם מקבלים את תיקיהם. אז אתה מעריך הכל משחק ביום רביעי בערב? לא אמרתי הכל משחק. ממש לא אמרתי הכל משחק. איך אתה מעריך שזה ייגמר? לא אמרתי הכל משחק. אני חושש מאוד. בחירות או ממשלה? מכדור השלג הזה שעלול לגדול, כן, ולהתפתח בצורה שאנחנו לא רוצים. בחירות או ממשלה? אמרתי שלי ברור שזה פתיר, ואני לא מנבא, אלא אני קורא לכל השותפים לקחת אחריות על המציאות הזאת, להיכנס לחדר, להתווכח עד שיצא עשן יוון, ולצאת עם ממשלת ימין טובה שתשרת את, את אזרחי ישראל 4 שנים, בדיוק כפי שהבטחנו. אוקיי, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', יו"ר האיחוד הלאומי, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה גם לכם. והמצב הפוליטי הרעוע היה גם בראש סדר היום של ישיבת הממשלה. בואו נשמע דברים שאמרו סגן שר הבריאות יעקב ליצמן וראש הממשלה בנימין נתניהו. אתה רוצה לדבר על שריפות אחרות? אני חושב שברצון טוב אפשר לפתור את הבעיה, אבל אם רוצים, שאני, איך אומרים, אם לא רוצים, רוצים לתעל את זה לכיוון מסוים, זה מצער, אני לא חושב שצריך לגרור את המדינה לבחירות נוספות, אבל אולי יש מישהו שרוצה את זה. אתה תהיה מוכן להתגמש ולזוז משהו בחוק הגיוס בשלב הזה? להתגמש? לוותר על משהו? מה זה להתגמש? לא למדתי עברית, לא יודעת אם זה להתגמש. לוותר? אתה תהיה מוכן לוותר? למה לוותר? אולי מישהו אחר. אני רוצה להזכיר לכם, לי יש 20 מנדטים ביחד עם הקולגות. מישהו אחר יש פחות. אתה מפחד מבחירות חדשות? לא, אני מקווה שאני אעלה ל-10. אז יניר, מה בעצם מאז כבר הייתה ישיבת שרי ליכוד, ישיבת חירום, אנחנו כבר יודעים שפונים לאופוזיציה ובודקים אם יתמכו בחוק לפיזור הכנסת? נכון. איפה אנחנו עומדים עכשיו? לפחות על פי מה שאנחנו מבינים בישיבה, ישיבה התחופה שכונסה על ידי נתניהו עם שרי הליכוד, שם עולה האופציה שאנחנו מבינים שהיא האופציה הריאלית מבחינתם במידה והם לא מבשילים עם ליברמן, וזה הגשת הצעת חוק לפיזור הכנסת כבר הערב, מה שמביא איזשהו תהליך מאוד מהיר, מבקשים פטור מחובת הנחה של 45 יום, מחר כבר מגישים לקריאה טרומית ואחר כך לקריאה ראשונה, ועד יום רביעי זאת הכוונה לפחות של הליכוד בהצהרותיו של נתניהו
מול שרי הליכוד, זה עד יום רביעי לפני הדדליין, כבר להביא חוק לפיזור הכנסת, מה שייתר את הצורך של נתניהו להגיע לנשיא ולומר, הבית, לא הצלחתי להקים ממשלה, אנחנו כבר גם ככה מתפזרים, הכנסת מתפזרת. אבל אם אין לנתניהו רוב להשבעת הממשלה, איך אמור להיות לו רוב להשבעת, לפיזור הכנסת? שאלה מצוינת. אז לפחות מה שאני מבין מהשרים, התחושה היא שבשעת השין, אנשי האופוזיציה לא יעמדו בפרץ או לא יתאפקו ויצביעו בעד חוק להפלת הממשלה, כי הם יבינו שצריך להפיל את הממשלה, ולא צריך הרבה מאוד אצבעות כדי להגיע לסיטואציה הזאת, רק ככה 5 אצבעות, וכנראה שלכיוון הזה הם הולכים. צריך לומר, מדברים שם על ליברמן בישיבה הזאת, ראש הממשלה נתניהו אומר, ליברמן דחק אותנו לפינה, יריב לוין אמר, מההתחלה הוא לא רצה בכלל להיכנס לקואליציה, הרבה מאוד דברים קשים אומרים נגד ליברמן שם, פחות נגד החרדים. טוב, אז בדיוק בשביל זה מצטרף אלינו חבר הכנסת יבגני סובה מישראל ביתנו. שלום טל. נו, טובים גם לניר. נו, אז מה קורה? אני לא יודע, אני לא פה שם. ליברמן רוצה להפיל את הממשלה, רוצה להפיל את נתניהו, רוצה להפיל ממשלת שמאל. אפשר להמשיך עם האשמות, עד סוף התוכנית אפשר להשאיר עם האשמות. אבל למה דווקא חוק הגיוס? כי חוק הגיוס זה סמל. ואני חושב שחוק הגיוס זה משהו שאמרנו מלכתחילה, מתוך 5 ממים שאנחנו הצגנו. אני בכלל חושב שחודש שלם בזבזו זמן, במקום לבוא ולשאול את עצמם, אני מדבר רק בעיקר על אנשי ליכוד, מדוע זה קורה, באים מאשימים אותנו שאנחנו תוקעים את ממשלת ימין. אז אני רוצה להגיד חד וחלק, אנחנו תומכים בממשלת ימין, אנחנו רוצים להיכנס לממשלת ימין, אנחנו גם תומכים בראש הממשלה בנימין נתניהו. מה עוד צריך להגיד בשביל שלא יאשימו אותנו שאנחנו הולכים עם שמאל לממשלת מרץ? עכשיו, יש פה נקודה מאוד חשובה. אנחנו הצענו פשרה. יש פשרה פשוטה. חרדים לא חייבים להצביע על חוק הגיוס. הנה, אני מחזיק את החוק הזה. מישהו בכלל קרא את החוק הזה? הרבה אנשים בכלל לא יודעים על מה החוק. החוק הזה הוא טוב קודם כל לחרדים. דבר שני, ביולי 2018, הנה כתוב בשני ביולי 2018, החוק עבר בקריאה הראשונה. את זוכרת, וגם יניר זוכר איך התנהגו חלק מהח"כים מהמפלגות החרדיות, עמדו בצד והסתכלו, חס וחלילה שהחוק הזה לא יופל, שלא יעבור, הם רצו שהחוק הזה יעבור. החוק הזה, אם לא עובר, מה המשמעות של הדבר? שכל החרדים צריכים להתגייס, נכון? כי לא יוזמה שלנו, זה לא יוזמה של ליכוד, ככה קבע בגץ. ולכן צריך לבוא פה ובאמת לגלות אחריות. וכשאני אומר לגלות אחריות, זה לא להאשים אותנו בזה שאנחנו עושים שרירים. חברים, אנחנו מספיק ויתרנו, מספיק הסתכלנו על מה שקורה. אנחנו גם מבינים שהקואליציה הזאת היא לא פשוטה עבורנו וגם עבור הבוחרים שלנו, אבל אמרנו, יש את החמשת הממים, נכנסים איתם, ואפשר להסדיר את הנושא הזה בתוך דקות ספורות. אני אומר לך, דקות ספורות. ברגע שאתם מסכימים לא להצביע עבור החוק הזה, תצאו מהעולם, החוק על כנו נשאר, והכל בסדר. חוץ מחוק הגיוס, אין כל שאר, כל ארבעת הממים האחרים פטורים וסגורים? אני לא חלק מצוות מסע ומתן, מה שאני מעודכן, להבנתי, שאר הדברים בהחלט ניתן להגיע לסיכומים. אני הבנתי שהיו הסכמות בין ראש הממשלה לליברמן בעניין עזה, אני הבנתי שהיו פגישות בעניין תוספת פנסיה, דרך אגב, זה לא פנסיה רק לעולים. אומרים לנו שאנחנו עכשיו נפסיד את הפנסיה לעולים. זה לא רק פנסיה לעולים, זה לכל הוותיקים. חשוב מאוד להסביר פה, יש פה השלמת הכנסה שאנחנו דורשים. ודרך אגב, עוד נקודה, גם את הנושא של רשות ועדת הפנים וגם הנושא של DNA, כל דבר זה פתיר. אני אומר לך, גם חוק הגיוס דבר זה פתיר. ובמקום להאשים, יש עוד 70 ומשהו שעות, כמה? 68? כמה שנשאר לנו, נכון? אז ב-60 ומשהו שעות אפשר לפתור, לא צריך להיים עלינו. סופר יותר ממני, סימן לא שאולי יש עוד תקווה. לא בפיזור הכנסת ולא בדברים. דרך אגב, אנחנו באנו לקראת הליכוד, למשל, בנושא של הרחבת הממשלה. אמרנו, זה לא מוצא חן בעינינו. זה לא מוצא חן בעינינו, אבל אמרנו, סוג של מחווה. אבל יש לי שאלה לך, אתם אומרים, אני קוראת היטב את הפוסטים של אביגדור ליברמן. אני אמסור לו את זה. אתם טוענים, תראה, אין לנו הרבה מה לעשות, הפוסט התקופתי, זה ההתרגשות שלנו בחיים. זה הפוסט בחירות, אנחנו כל הזמן בפוסטים. אתם רוצים בחירות, תגידו לי את האמת. אתה רוצה לפתוח את זה? לא, אני שואל אתכם, במקום ליהנות בקיץ, אתם צריכים עכשיו לבטל חופשות, רגע, לבטל חופשות, נכון, לדאוג עכשיו איפה כל אחד, אתם רוצים בחירות באמת? אני אישית רוצה בחירות. אז גם המערכת הפוליטית לא רוצה בחירות, ותאמינו לי, אפשר לפתור את הבעיה הזאת לטובת עם ישראל. אבל יש לי שאלה עליך, אתם מדברים על ממשלת ימין, אבל אתם גם אומרים, נתניהו מונע פינוי חאן אל-אחמר, נתניהו מתרבד את חוק עונש מוות למחבלים, ונתניהו עושה הסדרה בעזה. אז אולי זאת לא ממשלת ימין? אם אנחנו נהיה בפנים, זה תהיה ממשלת ימין. אם אנחנו בחוץ, אז זה תהיה ממשלת חרדים. מה לעשות? 60 זה לא ממשלת ימין.
60 כרגע. כלומר, בלי ליברמן בממשלה, זו לא ממשלת ימין. אפשר, תראו, אנחנו רוצים להיכנס לממשלת ימין, אנחנו רוצים להשפיע בתוך הממשלה, בשביל זה גם הצבנו את התנאים שלנו. אם אנחנו לא נכנסים לממשלה, אז האופציה של ממשלת 60 מבחינתנו לא קיימת. טוב, אנחנו מדווחים כרגע שמחר תהיה ישיבת סיעה של ישראל ביתנו. שיכול להעיד אולי שהדברים לא... זה פתוח לתקשורת. אגב, אם זה סתם... תגידו שזה לזכותו של ליברמן, שהוא תמיד עונה לשאלות. תמיד. אף פעם לא מתחמק לשאלות. לזכותו של ליברמן, אבל כמות הפעמים שרוצים שנגיד את זה, וניתן לו קרדיט על זה, היא כבר מתחילה להיות חשובה. כשמגיע קרדיט, מגיע קרדיט. אז תוך כדי שאני מדבר, יש לנו עוד עדכון אחד, וזה דווקא מהליכוד הפעם. בהתאם לפניית ראש הממשלה, מזכירות הליכוד תתכנס ביום שלישי הקרוב בירושלים כדי לערך לבחירות, כך מהליכוד, זאת ההודעה שיוצאת כרגע מהליכוד. אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת סובה, לגבי שאר הדברים שדיברתם עליהם, אולי הם לא היו בחמשת הממים, אבל הם גם היו נוכחים בקמפיין, למשל, כל מה שקשור לנושא הגיור. בהסכמות שהגיעו הליכוד עם שאר המפלגות, עם החרדים ועם הדתיים, אין שום מילה על ועדת ניסים, שום מילה על חלק מהדברים שאתם אמרתם שאתם תקדמו אותם, וזה בדמכם, שינוי אופן תהליך הגיור בישראל. מה עם זה? אתה הזכרת את ועדת ניסים, מי עומד בראש הוועדה הזאת? מי קבע ש... ראש הממשלה נתניהו. יפה. אבל זה לא משנה, זה לא מופיע בהסכמות. לא, לא, אבל זה לא נושא שאנחנו גם מבינים מהו הכוח שלנו ומה הכוח של מפלגות אחרות. אי אפשר לבוא ולהגיד, אנחנו חמישה מנדטים, בואו נשנה את פני המדינה. אבל יש דברים שגם חמישה מנדטים שלנו יכולים להיות מחסום לדרישות המוגזמות. אנחנו חושבים שבנושא של חוק הגיוס, בהתנהגות הזו של ימים האחרונים, זה קו אדום. פה מפלגות חרדיות עוברות את הקו הזה, ולכן אנחנו אמרנו עד כאן. מבחינתנו חוק הגיוס שאני מחזיק פה, זה מעבר לחוק. זה סמל, זה דגל, מה שאתה רוצה. חיילים הולכים לקרב עם הדגל, נכון? דגל זה חשוב. אז אמרנו עד כאן. אנחנו לא ניתן משום שהחוק הזה הוא פשרה על גבי פשרה. יש דברים אחרים שאפשר לדבר. כמו שאתה הזכרת את הנושא של גיור. מדברים, אתה חושב שמתאים לנו, שאנחנו, שמוצא חן בינינו, למשל, כל הנושא של תפילה בכותל? לא, אנחנו מבינים, אנחנו חושבים, גם מסתכלים החוצה, גם מסתכלים מה שקורה בארצות הברית, ואומרים, תראו, זה לא בסדר למשל, שאנחנו לא מגיעים לפשרה עם היהדות ארצות הברית, אבל אלה הדברים שניתן לדבר בתוך הממשלה. אבל כשמונח על השולחן כרגע חוק שחייב לעבור את יולי על פי החלטת בגץ, אז אין מה לעשות, חייבים לקבל אותו. אין פה דרך אחרת, אחרת החרדים יצטרכו להתגייס לצבא בחודש יולי. אבל חבר הכנסת סובה, כשהאופציה כרגע נראית אמיתית על השולחן היא בחירות. אתם מוכנים לבחירות? אני שומעת שבליכוד מתכוננים, או לפחות מאיימים, שאם הולכים לבחירות, הם יהיו על הראש שלכם, עם תקציבים מיוחדים במגזר הרוסי, וינקמו. אם בליכוד החליטו ללכת לבחירות, אז מי אנחנו שנגיד לליכוד מה לעשות? אני שוב, אתם, אבל זה יכול לפגוע בכם, אולי לא תחזרו. תראי, כל מיני בחירות במדינה דמוקרטית זה דבר טבעי, נכון? פעם בכמה זמן צריך להיות בחירות, אז לא צריך לבוא ולהגיד פה... לא פעם, בשלושה חודשים. בסדר, אבל לא צריך פה להגיד ולהם שהנה, תלכו ותמחקו, ומה זה הדיבור הזה? סליחה, אנחנו לא המפלגה האחרונה שהגיעה לבחירות האלה, נכון? יש לנו את הקהל הבוחרים שלנו. הם אמרו לנו בדיוק עם מה אנחנו באנו לכנסת. יש לנו עקרונות. למה אנחנו צריכים לשקר לקהל הבוחרים שלנו, ואחר כך לבוא ולהגיד, אה, בגלל שלבנימין נתניהו תהיה ממשלה חמישית. זה לא עובד ככה. סוף סוף יש משהו שאנחנו עומדים על הדבר הזה, עומדים על העקרונות. כשחרדים עומדים על העקרונות שלהם, אז כולם אומרים, בסדר, עומדים לקבל את מה שהם רוצים. פתאום שאנחנו עומדים על שלנו, אומרים, לא, זה ספין, זה ספין. חברים, זה לא ספין. יש פה משחק, באמת, זה גם לא משחק. זה באמת, יש פה דברים שצריך לפתור. הצעתי את הפתרון הזה, לא רק אני, אביגדור ליברמן הציע את הפתרון הזה. לא שמעתי תגובה עניינית לפתרון הזה, שהוא יכול לפתור את כל הבעיות של הממשלה חמישית של בנימין נתניהו. טוב, שאלה אחרונה זה שאלה זהה שאנחנו ניתן להם לכולם. איך זה ייגמר? אני לא יודע, אני כבר 4 חודשים לא פרשן פוליטי, אז נו, אני... נו, אבל אתה לא שכחת. אם לא היית שכחתי. עכשיו חוזר לתפקידך הקודם כפרשן פוליטי, היית אומר. הייתי מתקשר את התחזית, פנינו לשלום, פנינו לקואליציה, לממשלת ימין בראשותו של בנימין נתניהו, יש דברים שלא תלויים בנו. אוקיי, חבר הכנסת יבגני סובה, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה לכם. עכשיו אנחנו עוברים להפגנה שהתרחשה אתמול בתל אביב. בכחול לבן מבטיחים שזו הייתה רק עיריית הפתיחה למאבק האופוזיציה נגד החוקים שמבקש ראש הממשלה נתניהו להעביר. אנחנו מצרפים על קו הטלפון את חבר הכנסת מכחול לבן, אופיר שלח. שלום חבר הכנסת שלח. שלום, שלום. אז איך התחושה בבוקר שאחרי, אין גובר? לא, לגמרי לא. שההפגנה הזאת, כמו שאמרנו עוד לפניה, היא רק חלק ממאבק מתמשך ומתגלגל. אני מאוד מאוד שמח על גם על הכמויות העצומות של האנשים שהגיעו אתמול וגם על האווירה שהייתה. זה רק מראה שאנחנו צודקים בכמה המאבק הזה, בכמה אנשים הוא נוגע ובאיזה עוצמה, אבל היום קמנו לעבוד.
תראה, תתקן אותי אם אני טועה, אבל האירוע המרכזי שהיה מאוד מרשים ויוצא דופן באירוע, בהפגנה אתמול, היה העובדה שלראשונה, אני חושבת, נציג של סיעה ערבית עומד ליד ראשי האופוזיציה הציוניים ומשתף איתם פעולה ולא אומר מילה לפלסטינים. כמה זה היה קשה להגיע למצב הזה? לא, דווקא זה מבחינת התוכן, איימן עודה, כשדיברתי איתו בפעם הראשונה כבר לפני שבועיים, מבין שיש פה למעשה מסר כפול. גם המסר שאומר, המאבק הזה הוא באמת חוצה גבולות וחוצה קווים גם בתוך החברה הישראלית, וזה שיש שלטון מושחת או שיש פגיעה בדמוקרטיה, זה עניין של אזרחים ערבים כמו הישראלים. ומצד שני, גם מסר שלו, כלפי הציבור שלו, שאומר, אנחנו, כן, יש לאיימן עודה ולי חילוקי דעות משמעותיים על דמותה של מדינת ישראל, זה בסדר גמור. אבל הדבר הזה, הציבור הערבי, זה אינטרס מובהק שלו, והדובר שלו מבין שאת האינטרס הזה צריך לייצג. אני חושב שבמובן הזה גם הנאום שלו באמת היה מרשים ומדויק. אבל זה לא משחק קצת לידי הליכוד? ראינו איך שנגמרה הפגנה, מיד הוציאו נגדכם, חושבת, עשרות תגובות שמאשימים את גנץ בהיותו שמאלן, שהולך להקים ממשלה עם הערבים. חזרנו לטענות מהבחירות של הגוש חוסם עם הערבים. בעצם אתם מסייעים לימין ולנתניהו לעשות לכם דה-לגיטימציה. תגידי, טל, אם איימן עודה לא היה מופיע בהפגנה, ולא היה אפילו שמור עולה באיזשהו הקשר, זאת לא הייתה התגובה האוטומטית של הליכוד. הרי זאת הייתה התגובה האוטומטית של הליכוד, על ליברמן ובנט ובוגי יעלון ובני גנץ ויער לפיד, וכל בן אדם שנדמה להם שהוא מסכן את שלטונו של נתניהו. אז במובן הזה, אחד, אין לנו הרבה מה להפסיד. שתיים, בסדר, שזאת תהיה הרמה שלהם, והם יצעקו שמאל שמאל ערבים ערבים. אם איימן עודה לא היה בהפגנה, יכול להיות שיועז הנדל וצביקה האוזר היו שם, שניים מתוך המפלגה שלך. יועז הנדל וצביקה האוזר זכאים לדעתם ולמעשיהם. כחול לבן עמדה מאחור, כמו שאת יודעת היטב, עמדה מאחורי ההפגנה הזאת, הובילה אותה, כי היא הכוח המרכזי באופוזיציה. אני חושב שהדבר העיקרי שהשגנו, זה שבאמת יש עכשיו למאבק נגד הניסיון של נתניהו לבנות לעצמו עיר מקלט במשרד ראש הממשלה, יש היום אבן שואבת, יש היום מרכז כובד שאליו לא רק גופים פוליטיים, אלא גם גופים מחוץ למערכת הפוליטית יכולים להתחבר, וזה מה שיוביל אותנו במאבק בהמשך. ואם יועז צביקה ננהל את הדיון שלנו בתוך כחול לבן, אני לא מודאג מזה. דיברת איתם ב-24 שעות האחרונות? לא, מחר תהיה ישיבת סיעה של כחול לבן, אני מניח שדברים יעלו. אנחנו נלבן אותם יפה, כמו שאנחנו יודעים. תראה, יש גם טענה שהאמת שככה זה היה נראה קצת בשטח, שההפגנה הזאת בסוף הייתה הפגנה מאוד מאוד תל אביבית, וגם עצם העובדה שקבעתם אותה ב8:30 בערב, זמן קצר אחרי יציאת שבת, זה אומר שבעצם מי ששומר שבת ולא גר בתל אביב, לא היה מוזמן להגיע. בהמשך אתם מתכוונים להרחיב את הדבר הזה מחוץ לגבולות תל אביב? בוודאי, אני יכול להגיד לך, אני לא אגיד איזה פעולות, אבל אני אומר לך, כבר השבוע רוב הפעולות יהיו מחוץ לתל אביב. היינו צריכים בסופו של דבר לתת איזה הפגנה לעוצמה של ההתנגדות למהלכים נגד נתניהו. של נתניהו. והדבר הזה, אין מה לעשות, הוא מתחיל בתל אביב, לשם אתה יכול להביא הרבה מאוד אנשים, שם אתה יכול לרכז את האנרגיה. כבר השבוע הפעולות, והן לא בכך יהיו יותר גדולות, זה לא שאם עשיתו הפגנה שהיו בה, אני לא יודע בדיוק, 80, 90, 100 אלף איש, שבוע הבא אנחנו צריכים 200. אנחנו נלך לסדרה גדולה של פעולות, בהרבה מובנים ואופנים, ומפוזרות בכל הארץ, לא רק בתל אביב. אבל חבר הכנסת עופר, שאנחנו טוענים בימין, בעצם אתם הפסדתם בבחירות, לא הצלחתם להשיג את ההישג שיוכל לאפשר לכם להרכיב ממשלה, ועכשיו בעצם זה נראה קצת... נזכרתם מאוחר מדי. לא נזכרנו מאוחר מדי. אכן בנימין נתניהו ניצח בבחירות. אבל רבים מהמצביעים של נתניהו, ששמעו אותו אומר לפני הבחירות שהוא לא ילך לחסינות, והוא לא ינסה לבנות לעצמו עם מקלט, רואים את מה שהוא עושה עכשיו, ולא מסכימים עם זה. את שומעת גם את הקולות של אנשים כמו לימור לבנת או בני בגין, והם מבטאים, ואני אומר לך שגם בציבור הדתי-לאומי יש הרבה קולות כאלה, תקראי את ישראל הראל ואחרים, אני גם בקשר עם האנשים האלה, שכן, הם לא יבואו להפגנה של סיעות האופוזיציה, אבל דעתם ידועה. רוב אזרחי מדינת ישראל, וזה עולה בכל סקר שאת מכירה, חושבים שנתניהו לא צריך, אסור לו, ש...
שיתבצר מאחורי ניצחונו בבחירות כדי למנוע מעצמו לעמוד לדין, ואסור לו שיפגע במערכת המשפט ובדמוקרטיה כדי לבצר את הדבר הזה כדי שבית המשפט לא יוכל להתערב. בזה יש רוב, בניגוד לתוצאות הבחירות. אחד מהמפגינים שהיה שם אתמול היה ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, שבעצמו ריצה עונש מאסר על עבירות פליליות. אז זה באמת המסר שאתם רוצים לשדר? האם אולמרט בעיניך הוא בכלל דובר ראוי בשביל המטרה הזאת? אנחנו לא הזמנו את אהוד אולמרט, הוא בא כאדם פרטי. והוא זכאי כאדם פרטי שריצה את עונשו, הוא זכאי להבעת דעתו. וכל אחד ישפוט אותה, אהוד אולמרט הוא לא, ולא התיימר להיות מדובריו הרשמיים של המאבק הזה. כמובן שהתקשורת יש עניין במה שהוא אומר, זה בסדר גמור, הוא לא מדובריו הרשמיים של המאבק הזה, והוא לא הוצא כך. טוב, בינתיים, בזמן שאתם נאבקים על החסינות וההתגברות, נראה שלראש הממשלה אין עדיין אפילו קואליציה. איך אתם נערכים לתרחיש שאלף, אולי הוא יבחר לפזר את הכנסת, ובית, האם אתם נערכים לתרחיש שבו בכל זאת תינתן אפשרות לבני גנץ לנסות להשיג מנדט מהנשיא אם נתניהו לא יצליח להרכיב את הממשלה עד יום רביעי בחצות? אנחנו צריכים לראות את ההתפתחויות הפוליטיות, הן קורות די מהר, והכל יתכנס עד יום רביעי. אנחנו כמובן נשמח ונעשה כל מאמץ שאכן הקמת הממשלה תוטל על בני גנץ, זה מה שרצינו מלכתחילה, ואם תהיה לזה אפשרות אנחנו נלך עליה. אני לא יכול לתת לך תשובה על כל גלגול פוליטי או ספקולציה פוליטית שתעלי בפניי עכשיו. ברור שאנחנו, המטרה שלנו, שהצהרנו אותה עוד לפני הבחירות, שבנימין נתניהו לא יהיה ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל, אנחנו למען זה נעשה כל מהלך פוליטי שאפשר לעשות. בזמנו הצהרתם שאתם תתמכו בחוק הגיוס בגרסה של ליברמן, שהוא בעצם חוק הגיוס גם של לפיד, אז האם אתם תתמכו בחוק הגיוס כדי לפצות על כך שהחרדים אולי יצביעו נגד או יעדרו מהצבעה? אנחנו לא נפתור לקואליציה הזאת את הבעיות שלה. שלא תסמוך על האצבעות של כחול לבן, זה לא התפקיד שלנו. אנחנו, בטח אל מול הדברים שהקואליציה הזאת מתכננת או מתגבשת סביבם, אנחנו נעשה הכל כדי להפיל אותה, כדי שהיא לא תהיה, שלא יסמכו על זה. ואני אומר לך גם עניינית, כמי שניסח את המצע של כחול לבן, אנחנו אמרנו במצע של כחול לבן, שאנחנו נעביר את חוק הגיוס הזה, נחיל עליו דין רציפות, כי הוא עבר בקריאה ראשונה, ואז נאגן ונבצר אותו בוועדה מיוחדת שנקים. ברור גם לך וגם לכל מי ששומע אותנו עכשיו, שאם החוק הזה יעבור אצל הקואליציה הנוכחית, כל מה שיעשו לו אחר כך זה יסרסו אותו ויחלישו אותו ויקימו ועדות שכל מטרתן תהיה לפגוע בו. אנחנו גם עניינית, אין לנו מה לתת לזה יד, ובוודאי שזה הדבר שעליו תקום הקואליציה, אנחנו לא נפתור לקואליציה הזאת את הבעיות שלה. ואם נתניהו ירצה לפזר את הכנסת עוד לפני שהוא מקים ממשלה, לזה אתם תיתנו יד? אני אומר עוד פעם, אני לא רוצה לענות לכל ספקולציה פוליטית. אנחנו נעשה כל מה שצריך כדי שבנימין נתניהו לא יהיה ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל. אם תהיה אפשרות שהרכבת הממשלה תוטל על בני גנץ, אנחנו כמובן נעשה הכל כדי שזה יקרה. איך זה יתגלגל? את ואני עוד נראה בימים הבאים. אוקיי, חבר הכנסת עופר שלח מכחול לבן, תודה רבה. תודה לך. מפלגת האופוזיציה היחידה שלא הוזמנה להשתתף בהפגנה אתמול בתל אביב הייתה רע"מ בל"ד, שגם הבהירה שאין בכוונתה לשתף פעולה עם המאבק נגד חוקי החסינות. איתנו באולפן יו"ר רע"מ, חבר הכנסת מנסור עבאס, שלום. שלום לך. אז חבר הכנסת עבאס, למה הייתם היחידים שלא הוזמנו? את זה אפשר לשאול את כחול לבן. הם שהיו אחראים ומופקדים על ההזמנות, למרות שאתמול אבי ניסן קורן יצר איתי קשר והתנצל על ההתעלמות הזאת. אבל אני צריך לדייק, את צריכה לדייק בעמדה שלנו. אנחנו לא אמרנו שאנחנו לא חלק מהמאבק נגד חוק החסינות או למען הדמוקרטיה עורכיה. אנחנו חלק מהמאבק הזה, העמדות שלנו, אנחנו נביע אותם בדרכים שאנחנו נמצא לנכון. אתמול לא היינו אכן בהפגנה, כי לא הוזמנו. אם היו מזמינים אתכם, ואף אחד לא שיתף אותנו, כנראה שהם התכוונו, שהם, יש להם את השיקולים שלהם, אבל מבחינתנו, מבחינת עמדה, וזה משהו, הדבר העיקרי, שאנחנו חלק מהמאבק הזה, אנחנו נאבק למען דמוקרטיה וערכים אמיתיים וזכותנו כאזרחים במדינה, אזרחים ערבים, להיות חלק ולהשפיע ולקבל את הזכויות שלנו.
ראית את הנאום של חבר הכנסת איימן עודה אתמול בהפגנה? אמת שלא ראיתי אותו, אבל קראתי על עיקרי הנאום. מה חשבת? איימן מאמין בדרך הזאת, מאמין בשותפות, והוא הולך בדרך הזאת. אוקיי, זה הגישה שלו. הגישה שלנו, אנחנו רוצים את השותפות הזאת, אבל על בסיס שוויוני, ולא שנהיה בוא סעו אחרינו, או שנהיה שותפים אמיתיים למאבק הזה ולכל הנושאים שעולים על סדר היום בכנסת ומחוץ לה, או שאנחנו נמצא את הדרך להביע את העמדות שלנו ואנחנו נקבל את החלטות שלנו בצורה עצמאית. אבל בשותפות, חלק מהעניין של שותפות זה גם שעושים פשרות, אז אני מניחה שבמסגרת השותפות הזו, חבר הכנסת איימן עודה, לדוגמה, נתן באמת נאום שדיבר הרבה מאוד על שותפות. האם אתם מוכנים, לדוגמה, להתפשר על חלק מהעמדות שלכם, להגיד, זה כרגע לא מה שחשוב, כי כרגע מה שחשוב זה המאבק על הדמוקרטיה ועל עצמאות בית המשפט העליון? בכל תחומי החיים, ללא פשרה מסוימת פה ושם, אפילו התא המשפחתי לא היה קיים. אז זה הנושא, גם בתחום הפוליטי. אבל קודם כל שנדע מהם העמדות. מהם הגבולות החדשים שהאופוזיציה, בוא נגיד במקרה הזה, מנסה להציב? האם אנחנו נהיה בתוך המערכת הפוליטית בצורה אמיתית ונהיה חלק מקבלי ההחלטות, או שהערכים של התקופה שתבוא, אם תבוא, תכלול גם את האזרחים הערבים, או שהדלגיטימציה של האזרחים הערבים תישאר גם נישה, גם של הקואליציה וגם של האופוזיציה? המסתמנת. אז נדמה היה שאתמול התחילה תחילת הדרך שבו האופוזיציה משנה כיוון, אתה לא מסכים? אוקיי, אנחנו ראינו את זה, גם ההזמנה של חבר הכנסת איימן עודה זה צעד, אבל זה הצעד הזה בא אחרי מאבק פנים אופוזיציוני, טוב שזה היה ככה, אנחנו נשפוט את הדברים בימים הקרובים. יכול להיות אבל שבשביל המאבק הספציפי הזה רצוי ואולי כדאי לשים בצד נושאים אחרים, כי זה מאבק ספציפי ממוקד על בית המשפט העליון, שלדעתי הראשונים שיפגעו מפגיעה בעצמאות בו זה דווקא מיעוטים והמגזר הערבי. אז לצורך העניין הזה כן, לשלב ידיים, למקד, וכן לשים את שאר המחלוקות בצד, לא להתחיל עכשיו לדרוש את השוויון, לא להתחיל עכשיו לדרוש דרישות היסטוריות שנוגעות, אלא להילחם ספציפית על בית המשפט העליון. את זה אמרנו, אנחנו נמצאים בכנסת בזכות הבוחרים הערבים, אנחנו חייבים לייצג אותם, אבל גם בזכות החלטה של בגץ לפסול את הפסילה, אני מזכיר לך, לפני חודשיים ושלושה. נכון. ולכן חשוב לנו לשמור על המעמד של בגץ, עצמאי שיכול לקבל החלטות גם אם הן מנוגדות לרוב ולהגמוניה הימנית במדינה. וגם לשמור על סף של דמוקרטיה מהותית ששומרת גם על המיעוט וזכויות המיעוט. אני לא אומר שאנחנו על המאבק הזה אנחנו רוצים לפתור את הבעיה הפלסטינית, אבל יש גם דברים בסיסיים שיכולים להתקיים, במיוחד מעמד האזרח הערבי והלגיטימיות שלו להיות ולהשתתף ולהגיד את הדברים. הנה, תארי לעצמך שיש חלק מחברי האופוזיציה נעדרו או החרימו את ההפגנה שהם ארגנו אותה, כי חבר כנסת ערבי השתתף בה. אז ברור שאנחנו צריכים, אנחנו נעבור עור כברת דרך ארוכה כדי להגיע לחוף המבטחים מבחינה הדמוקרטית, מבחינה הזאת. אבל אנחנו לא צריכים לעמוד ולחכות בצד עד שהאופוזיציה תהפוך לקואליציה ונקבל שכפול של הימין ששולט עכשיו. טוב, שאלה אחרונה, לפני שאנחנו מגיעים לחסינות ובכלל שאנחנו מגיעים להתגברות, נראה שיכול להיות שאנחנו בדרך לבחירות חוזרות. מבחינתכם, אתם תתמכו בבחירות חוזרות? האם זה טוב לכם עכשיו לקיים בחירות חוזרות? אולי הציבור הערבי יסיק מסקנות מהפעם הקודמת ויגיע וייתן לכם יותר תמיכה עכשיו? כנראה שהנטייה שלנו היא כן לתמוך בבחירות חוזרות. אבל כי גם אין לנו אלטרנטיבה בינתיים. עדיין לא ברור לנו האם יש אלטרנטיבה לממשלת ימין, למשל בממשלה של האופוזיציה או של גנץ, למשל. שלא יהיה לכם בה כנראה מקום.
בוודאי שלא יהיה לנו מקום, אבל אנחנו צריכים לעשות את השיקולים שלנו. אבל הנטייה שלנו בינתיים, כן, לתמוך בבחירות חוזרות. אוקיי, חבר הכנסת מנסור עבאס, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה. ביום רביעי בחצות, כאמור, אמור ראש הממשלה נתניהו להודיע האם עלה בידו להרכיב ממשלה. אבל בליכוד נערכים לאפשרות שבכלל לא נגיע לשם. במפלגת השלטון כבר החלו בהכנת הצעת חוק לפיזור הכנסת ה-21, פחות מחודש מאז שהושבעה, וגם כבר מתכווננים לכנס את מזכירות הליכוד ביום שלישי כדי לאשר את הרשימה והיו"ר, ונראה שמבחינת נתניהו והליכוד הבחירות ממש בדרך. כדי לדון בתרחישים החוקתיים של הפלונטר הזה שנוצר עכשיו, חוזר אלינו כתבנו יניר קוזין, ואיתו עורך הדין שמחה רוטמן מהתנועה למשילות ודמוקרטיה. שלום. שלום וברכה. אז יניר, בוא נדבר רגע מה התרחישים כרגע. טוב, אז אנחנו דיווחנו מקודם שלפחות בישיבה של נתניהו עם שרי הליכוד, הם מנסים לעשות מה שנקרא חקיקת בזק, בעצם להקדים את הסעיף שמדבר על כך שאם ראש הממשלה או מי שקיבל עליו את מנדט הרכבת הממשלה לא מגיע למצב הזה וצריך ללכת לנשיא, הם רוצים להקדים תרופה למכה, לקדם חקיקה שמדברת על פיזור הכנסת, מכירים חקיקה של פיזור הכנסת תוך 3 ימים, ואז בעצם הכנסת מתפזרת ומתייתרת, לפחות לדעתם, לפי הפרשנות המשפטית שלהם, המצב בו הנשיא צריך להעניק או להטיל על מישהו אחר את הרכבת הממשלה. אבל אם אנחנו שמים את זה בצד, אז יש באמת את המצב החוקתי המוכר לנו. ראש הממשלה נתניהו מגיע לנשיא, אומר עלה בידי, אגב הוא יכול להגיד גם עלה בידי להרכיב קואליציה של 60. החוק לא מדבר על 61, אבל והיה והוא אומר לא הצלחתי להרכיב ממשלה, הנשיא לוקח בחזרה את המנדט אליו, תוך 3 ימים הוא יכול להחליט בעצם על מי הוא מטיל, כל חק אחר שמחליט או אומר שהוא יכול לעשות את זה, הוא מטיל עליו את הרכבת הממשלה, ואז אנחנו נכנסים פה ללופ נוסף של התייעצויות. זו אופציה אחת, בליכוד מאוד לא רוצים להגיע אליה. עורך הדין רוטמן, אם בחוק כתוב שאם המועמד לרשות הממשלה לא הצליח להרכיב ממשלה, אז הנשיא פותח בסבב התייעצויות, אז עצם הניסיון הזה לפזר עכשיו את הכנסת בהליך בזק, עוד לפני שבכלל מגיעים חזרה לבית הנשיא, הוא חוקי? טוב, אז א', לא צריך התייעצות מחודשת. לפי החוק, הנשיא יכול להתייעץ, בניגוד לפעם הראשונה שבו הוא חייב להתייעץ, הפעם הוא רק יכול להתייעץ, ויכול להטיל על כל, באמת על כל חבר כנסת. ויש אבל הוראה נפרדת שאומרת שאם מתקבל חוק לפיזור הכנסת, חוק לפיזור הכנסת עוצר הליכים להרכבת ממשלה, כלומר בין אם הם מתקיימים מכל סיבה שהיא, ולכן האופציה החוקית הזאת קיימת ולא בטעות. צריך לדעת שאמנם זה לא קרה כמעט אף פעם, קרה פעם אחת. מתי זה קרה? אבל זה קרה, אם אני זוכר נכון, בכנסת החמישית, רק שאז הייתה הוראה מיוחדת ומעניינת בחוק שלא קיימת היום. מה שקרה זה בן גוריון לא הצליח להרכיב ממשלה, זה היה ממשלתו האחרונה של בן גוריון. הוא לא הצליח להרכיב ממשלה. הגבלה קשה, הגבלה קשה. והנשיא הטיל, אחרי שהוא הודיע שהוא לא מצליח, הנשיא הטיל להרכיב ממשלה, על לוי אשכול, אדם אחר ממפלגתו, יש כאלו שעשו כל מיני הגבלות מעניינות. כתבת לי, אני רגע, ברגע אתה כותב לו את הטור בנות לבחר. אשכול כגדעון ובן גוריון כנתניהו. אבל אז הייתה הוראה בחוק יסוד, שלא חייב להיות שמרכיב הממשלה הוא זה שיעמוד בראשה. הפעם זה לא מה שקיים בחוק, מאז 1968 זה לא מה שקיים בחוק, ולוי אשכול אמר, אני מוכן להרכיב את הממשלה בתנאי שאני לא ראש הממשלה. הרכיב ממשלה בין לוי אשכול, קבע בהרכב הממשלה המוצעת שבן גוריון הוא זה שיעמוד בראשה, וקמה ממשלה שלוי אשכול הרכיב ובן גוריון עמד בראשה. הפעם זה לא יכול להיות, תוקן החוק מאז, ב-1968 תוקן החוק, והיום מי שמרכיב את הממשלה חייב גם להיות זה שעומד בראשה. ולכן, אם נשיא יחליט להטיל את הרכבת הממשלה, למשל על גדעון סער, שהמקבילה, אני לא עושה, אני פשוט משתמש באותה מקבילה, אדם ממפלגתו של הנשיא, של ראש הממשלה, שהוא חושב שיש לו את הסיכויים להרכיב, הפעם לא יוכל להיות אותו תרגיל, ואותו אדם שעליו תוטל להרכבה, יהיה חייב להיות זה שעומד בראש הממשלה. גדעון סער בטוח היה שמח להרכיב ממשלה עבור נתניהו. שבראשות נתניהו, בוודאי. לכן זה מה שקרה. הוא גם, לא יודעת, לא בטוח שהוא היה משמח להיות בר השוואה ללוי אשכול, אבל אני לא מתערב, זאת ההיסטוריה. אבל אם ראש הממשלה לא, למה בעצם שלא נשמור על ההליך? האם יש הצדקה ללא לשמור על ההליך שבו, האם זה בעצם ביטוי רצון העם, ללכת לבחירות חוזרות, האם בעצם זה המעשה הדמוקרטי לעשות עכשיו, או שבתוך השיטה שלנו יותר נכון באמת לתת למישהו אחר להרכיב את הממשלה? זה שאלה של הערכת סיכויים, שמי שאמון עליה בהקשר הזה זה חברי הכנסת. זאת אומרת, אם חברי הכנסת מגיעים למסקנה אף אחד אחר לא ירכיב ממשלה שתצליח או תשרוד, ובכל מקרה אנחנו בדרך עכשיו לעוד סבב של 28 יום, ואחריו עוד 21 יום, אפשר פה להימשך הרבה הרבה קדימה,
הם יכולים להגיד, למה שנחכה לעוד 28 ועוד 21, ואז עוד 90 יום עד שיהיה בחירות? בוא נקבע עכשיו הקדמת בחירות לעוד 90 יום. בזמן הזה, הממשלה, ממשלת המעבר שפועלת, תמשיך לפעול, כמו שהיא תפעל בכל מקרה בזמן הזה, נקצר את המשך הזמן שבו מכהנת ממשלת מעבר, שזה, זה, אין, המושג ממשלת מעבר לא קיים בחוק, אבל, אבל אנחנו מדברים על ממשלה יוצאת, אבל, אבל אמיתית, מדובר בממשלה שלא באמת נהנית מאמון הכנסת, וזה בעיה. נקצר את משך הזמן הזה, ונקבע בחירות בעוד 90 יום מהיום. המילה משילות יכולה לחזור לכאן. אני מאוד בעד המשילות. הוא עושה לו פרסומת. בכוונה אמרתי, אבל אני אומר, יכולים באמת לומר את זה כטענה. כלומר, לא יכול להיות מצב שיש כל כך הרבה זמן אין ממשלה מכהנת, ובשביל לשמור על הרצף השלטוני והמשילות, צריך ללכת כבר עכשיו למערכת בחירות. כמובן שיהיה מי שיתנגד. יש פה כל מיני קטשים מעניינים בעניין הזה, כי חוק פיזור הכנסת בעצם צריך לקבל רוב. האופוזיציה יכולה לעשות כאן תרגיל על תרגיל. אבל הנה, הרגע כבר שמענו את מנסור עבאס אומר שהם כנראה יתמכו. הם ארבעה מנדטים. הם ארבעה מנדטים. זה מספיק. זה לא צריכים הרבה יותר. הם צריכים רוב. זה מספיק, אני אומר, כדי להגיע למצב הזה, ואנחנו לא יודעים מה חושבים כל הרכבי הקואליציה. אני מדבר על כחלון, הוא גם ארבעה מנדטים לצורך העניין. זה יכול להיות שווה ערך בין מנסור לבין כחלון. כחלון אומר, אני לא בטוח שצריך ללכת עכשיו עוד פעם לבחירות. אני שם הוצאה. זה עולה 2 מיליארד. גם ליברמן הודיע שהוא יתמוך בפיזור. כולם הודיעו הכל, ואנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו יודעים שיש הרבה דברים שקורים מאחורי הקלעים, ויש אופציה למישהו אחר, יכול להיות שהדברים מתחלקים אחרת, והקלפים גם מחולקים אחרת. יש עוד תרחיש שצריך לדעת, כלומר אפשר לבוא ולהגיד, הצלחתי להרכיב ממשלה, לא חייבים להציג עדיין את הממשלה או את הרכבה, יש 7 ימים. זאת אומרת, נכון. וכישלון כן. בהרכבת ממשלה, זה אלא אמירה, אני לא הצלחתי. זאת אומרת, נתניהו יכול להודיע לנשיא... 60? הרכבתי קואליציה עם 60 חברים? לא, 60 זה בעיה, כי הוא צריך 61... ואז להביא אותה רק שבוע לאחר מזה. 60 זאת תהיה בעיה, כי הוא צריך 61 קולות שיתמכו בה, אבל יכול להיות שהוא יוכל לשחק משחק כפול בהקשר הזה, אבל הוא יוכל פשוט להגיד, הצלחתי להרכיב ממשלה, ולאפשר עד מועד ההשבעה את המשחק הנוסף, או עד 7 ימים לקנות את הזמן הזה, זה גם אפשרות. טוב, נשאלת השאלה אם בכלל כל הצעת החוק הזו לפיזור הכנסת זה אמיתי, או שזה אמצעי סחיטה או לחץ על הצדדים כדי שיתקרבו למסע ומתן. אני אפנה לכם את השאלה הזהה שנתתי לכולם, איך זה ייגמר? טוב, אז נבואה זה מאוד מאוד קשה. אבל דימור. אבל אני מעריך שכן תהיה ממשלה. אני חושב שהאחריות של כל... גם, האמת היא גם קואליציה וגם אופוזיציה. מערכת בחירות לא חושב שהיא הייתה כיפית, ולא כל כך חושב שהיא תרמה הרבה לאיחוד העם. ואני חושב שמן הראוי שתהיה ממשלה... שידונו בעניינית. יניר, איך זה ייגמר? בחלומותיי, אני בין הלילה של רביעי לחמישי באחת בלילה, יודע, הכל סגור כבר, ונרגע או נלחץ יותר למה שהולך להיות בהמשך. אני הולך וממשיך עם התפיסה שלי שאין אינטרס לאף אחד מהחברות לפרק את העסק, וכשאין אינטרס באמת לפרק, ילכו לשם. סמוטריץ' אמר משהו נכון, מה שמתחיל ככדור קדן יכול לצאת מכלל שליטה, אבל אני עדיין מאמין שהאינטרס של כולם זה להתכנס ושתהיה ממשלה. אוקיי, תודה רבה, יניר קוזין, ותודה רבה, עורך דין שמחה רוטמן, מהתנועה למשילות ודמוקרטיה. אנחנו עוברים לאירופה. התבטאות חריגה שאמורה להדאיג לא מעט מיהודי גרמניה נרשמה בסוף השבוע, כשאחראי על המאבק באנטישמיות בממשלת גרמניה הודה שהוא לא יכול להמליץ ליהודים לחבוש כיפה בכל זמן ובכל מקום במדינה. קריאה זו מצטרפת לגל האנטישמיות שפוקדת אירופה ולמספר תקריות בעלייה נגד יהודים בגרמניה שנמצא בעלייה, סליחה. אנחנו אומרים כעת שלום לפרופסור ג'רלד שטיינברג, נשיא מכון המחקר NGO מוניטור, שלום פרופסור שטיינברג, וליגאל פלמור, מנהל הקשרים הבינלאומיים של הסוכנות היהודית. שלום. אז בואו תגידו, זו לא הפעם הראשונה שיש קריאות בגרמניה נגד ועזרות לא להתהלך ברחוב עם כיפה, ובכל זאת נדמה שהפעם זה מעורר קצת יותר זעזוע. יש לנו, אני אתחיל, אתה בטח יש הרבה להוסיף. יש כאן רקע מסובך ומאוד מדכא, כל מיני תקויות, אירועים שהולכים ומצטברים. במיוחד בימין הקיצוני, נגד יהודים, התקפות וכו'. לא רק בגרמניה, ראינו בשוודיה, ראינו בעוד אזורים, אבל גרמניה עכשיו יותר יותר במוקד. וגם מהשמאל, מה שאני אומר עכשיו בקצר, אולי נרחיב בזה, החקיקה או קבלת החלטות של הפרלמנט הבונדסטאג הגרמני, שמגדיר את BDS, החרם נגד ישראל, כסוג של האנטישמיות. זה ניסיון לפחות ללכת נגד התבודדות וההתקפות נגד ישראל כסוג של האנטישמיות. יגאל, דווקא ממשלת גרמניה היא ממשלה שנוקטת קו מאוד מאוד אקטיבי בניסיון למגר את האנטישמיות. אי אפשר לומר
שזו ממשלה שמזניחה את הנושא. נכון, בהחלט לא מזניחה, וגם מחוקקת וגם אוכפת. גם הייתה החלטה בפרלמנט, בפרלמנט הגרמני, שהזכיר אותה פרופסור סטיינברג, שקוראת לראות ב-BDS אנטישמיות, וזו לא החלטה ממשלתית, היא עברה גם בקולות של מפלגות שלא תומכות בממשלה, ככה שיש בהחלט אווירה ציבורית, לפחות ברמת ההנהגה, שהיא מאוד תקיפה נגד האנטישמיות. ועדיין, כפי שאמר הממונה על המאבק נגד האנטישמיות מטעם ממשלת גרמניה, יש תופעה שהוא קורא לה הברוטליזציה של החברה הגרמנית. זה נתמך במספרים של זינוק מדהים, בעשרות אחוזים בתקריות אנטישמיות. אנחנו לא מדברים על דעות, אנחנו מדברים על תקריות אלימות. על הרקע הזה כבר היה גורם יהודי בעבר שאמר שיהודים לא יכולים להסתובב עם כיפה, ואז כמה גורמים בחברה הגרמנית, כולל בפוליטיקה, התאחדו וקראו להפגנה של חבישת כיפות, ואנשים הלכו באופן הפגנתי עם כיפה על הראש, כדי להראות, מצעד הכיפות, כדי להראות שאפשר ללכת ולתמוך ביהודים שחובשים כיפה וכו' וכו'. אבל עכשיו זה בא מטעם גורם ממשלתי שמופקד על המאבק באנטישמיות, ולכן זו אמירה די מזעזעת, כי היא אומרת, תראו, אנחנו מנסים, אנחנו פועלים, ועדיין לא בטוח ליהודי להחצין את יהדותו. זה לא עניין של דת, מותר ללכת בכיסוי ראש, גם מותר ללכת עם כיפה. אבל יהודים לא בטוחים אם רואים אותם כיהודים והם הולכים ברחוב. וזאת הדרך להתמודד עם הסכנה, להזהיר שלא ללכת עם כיפה, אין דרך יותר, איפה האחריות כאן של רשויות אכיפת החוק? הביקורת על מה פיניקס קליין, שהוא הממונה על הנושא האנטישמיות בממשל גרמניה, זה שהוא במקום לנקוט כל מיני צעדים, הוא אומר עכשיו זה קשה להיות יהודי, קשה לא ללכת עם כיפה. אני יותר ביקורתי אולי כלפי הממשלה הגרמנית מיגאל. אני חושב שבמשך שנים הם דיברו לא מעט, אבל עשו מעט מאוד. מבחינת חינוך, מבחינת שכנוע. חקיקה זה תמיד השלב האחרון, ואכיפה של החוקים. אבל יש כל מיני מוסדות שיש להם אירועים שהם, יש להם טונים אנטי-ישראלים ואנטישמיים, גם כמובן העלייתה של הימין המפלגה, הימין הקיצוני, ה-AFD, שזה מאוד בעייתי, משרד החוץ ומשרד מחרימה אותם, אבל הם מאוד פעילים. אנחנו תכף אולי נדבר על הבחירות של הפרלמנט האירופית, אבל הם מאוד פעילים עם המפגילים שלהם בכל אירופה, והיכולת שלהם להשפיע הולך וגודל. הם טוענים שהם לא אנטישמים, אבל זה נגד שנאת זרים במיוחד, ויש לזה לא מעט רקע אנטישמיות. אז אתה באמת מזכיר את הבחירות לפרלמנט האירופי שמתקיימות כיום, ויש בעצם חשש אמיתי שבסוף הבחירות האלה אנחנו נמצא את עצמנו עם פרלמנט שהוא הרבה יותר ימני קיצוני ממה שהכרנו, עם הרבה יותר גורמי ימין, אגב, שעם חלקה מדינת ישראל מטפחת גם את היחסים. מה המשמעות בכלל של הפרלמנט האירופי, נתחיל איתך, יגאל, מה המשמעות של הפרלמנט האירופי לחיינו כאן בישראל? המשמעות שלו היא בעיקר הצהרתית. מה שהפרלמנט יכול לעשות זה לקבל החלטות שיש להם תהודה ציבורית, וכיוון שאין לו שום אחריות ממשלית, הוא יכול לייצר החלטות שאין להם איזה חוש אחריות שיש לפרלמנטים לאומיים. ולכן הסכנה היא שפרלמנט כזה ייצר פעילות ציבורית שיש לה תהודה רבה ושהיא מאוד מאוד שלילית לישראל. צריך לזכור שהיכולות של הפרלמנט האירופי הם לא כמו של פרלמנט לאומי, אין לו יכולת להפיל ממשלה, הוא יכול להכשיל יוזמות של הנציבות, אין לו יכולת חקיקה, הוא יכול רק לאשר יוזמות חקיקה של הנציבות, הוא יכול לפקח על תקציב, ואלה דברים שלא נוגעים לישראל בכלל, והוא לא יכול לכוון או לתכלל מדיניות. אבל יש לו תעודה ציבורית, ולכן אם גורמים אנטישמיים בפרלמנט יעשו איזשהו אירוע או יקדמו צעדים או הצהרות, תהיה לזה תהודה רבה, וזה הדבר המסוכן, כי זה מקבל לגיטימיות בגלל שזה קורה בפרלמנט. פרופסור שטיינברג, אבל בעבר יכול להיות שהייתה בעיה שלנו בפרלמנט, הייתה דווקא גורמי השמאל. נראה שהמטוטלת חוזרת באירופה לכיוון הסכנה מהימין הקיצוני. אנחנו נמצאים באמצע, כי גם הימין הקיצוני, תמיד הקיצוניות נפגשת באנטישמיות, בסינת הזרים וכל זה ביחד. אני חושב שהפרלמנט יותר חשוב ממה שהיה בעבר. בהחלט אפשר להגדיר אותו כחותמת גומי עד לפני 5 שנים, ופחות או יותר כמו היום, אבל יש יותר ויותר יכולת לשאול את השאלות הקשות, לבחון את התקציב, למנוע או לפחות לדרוש מהנציבות האירופית לשנות דברים,
ובזמן האחרון אנחנו ראינו בתחום שאני עוסק בו, העניין של מעבר כספים לארגונים פוליטיים תחת הכותרת של זכויות האדם, בשנה האחרונה או שנתיים האחרונים, הפרלמנט שיוצא, גם ביקשה, דרשה ואני חושב יזמה שינויים מבחינת הפעילויות של הנזיבות האירופית. ואני חושב אנחנו נראה יותר נכונות של הפרלמנט האירופית, במיוחד אם יש גוש חזק של הימין הקיצוני או הימין הפחות קיצוני, לבקר את הנורמות של האיחוד האירופי. זה יכול לעבוד לטובת קצת תמיד הטונים האנטי-ישראלים, שאני הייתי הולך להעיד בוועדה לזכויות האדם של הפרלמנט האירופי, זה תמיד היה עוין, היה אירי אחד ואנגלי אחד, שהיו מעצמאל הקיצוני והם קבעו את הטון. עכשיו יכול להיות שנשמע אנטישמים שאומרים שהם בעד ישראל, אבל לא רוצים להיות יהודים לעשות נגד למשל ברית מילה או שחיטה. כל הנושאים האלה יכולים עכשיו להופיע בתוך הפרלמנט האירופי ולהעצים את העוצמה של הקולות האלה, הקיצוניות האלה. טוב, שאלה אחרונה לסיום. 100,000, נחזור לגרמניה, יש 100,000 יהודים בגרמניה. עד כמה יש באמת סכנה ממשית לביטחון שלהם, לשלווה שלהם, או האם ומה, איך אפשר לעזור להם כאן מישראל מעבר לשיח הציבורי? תראי, כמו שאמר יושב ראש הסוכנות יצחק הרצוג, יהודים היום הרבה פחות בטוחים באירופה ממה שהם היו בכל זמן בעבר מאז מלחמת העולם השנייה. זה נכון. עכשיו, זה לא אומר שהיהודים בגרמניה חשופים למכות ולאיומי רצח או פגיעה בכל רגע נתון. יש עלייה מדאיגה מאוד בתקריות האלימות, מעבר לשיח האנטישמי שעליו עומד פרופסור שטיינברג, הבעיה היא תקריות שכמותן לא ידענו בעבר, והן מגיעות מכל מיני זרמים חברתיים שלא קשובים למיינסטרים, וזאת בעצם הבעיה. הזרמים האלה הולכים ומתחזקים בחברה, מקבלים ייצוג פרלמנטרי ולגיטימיות, ומה שאנחנו יכולים לעשות פה לטובת היהודים זה רק לעבוד עם הגורמים הממשליים כדי שיגבירו את האכיפה ואת פעולות החינוך, וכמובן ינסו להגביל פעילות שמעצימה דעות אנטישמיות. אבל ברמת הביטחון האזרחי, צריך להגיד את האמת, ברמת הביטחון האזרחי, ישראל לא יכולה לפעול בשטח של מדינה זרה. פרופסור שטיינברג, לסיום. יש כאן עוד אלמנט שאני חושב עובד קצת לטובתנו. יש קונסנסוס סביב הגדרות מה זה אנטישמיות בימים אלה, וזה מה שעשה הפרלמנט הגרמני, מחזק את זה. זה על ידי הארגון לזכר הברית הבינלאומי לזכר השואה, והם הגדירו אנטישמיות בצורה, גם בצד הימין הקיצוני, גם בצד השמאל הקיצוני. הקונסנסוס הזה מחזק את כל הכוחות בתוך המדינה שפועלות נגד האנטישמיות, ומדינת ישראל מחזקת, הסוכנות היהודית מחזקת על ידי כל מיני צורות, גם במדיה החברתי, גם בחינוך וכו'. אז נמשיך למה שאנחנו עושים, נעשה את זה יותר. אוקיי, פרופסור ג'רלד שטיינברג ויגאל פלמור, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה. ולפני סיום, על ההפגנה של כחול לבן ועל הקשר שלה להאם תקום ממשלה או לא, הנה פינת זה מעצבן עם רון נוטקין. שבוע טוב לאלפים, או לעשרות אלפים, תלוי את מי שואלים, שהפגינו אתמול ברחבת המוזיאון בתל אביב, תחת הכותרת חומת מגן לדמוקרטיה. לפי המראות אין ספק שהיה מדובר בהפגנה מרשימה, אבל הבעיות בתוך כחול לבן עדיין מאוד ברורות לעין. בני גנץ ממשיך לשמור על הקו הממלכתי, בזמן שיאיר לפיד ממשיך בקו התוקפני הרבה יותר. אי אפשר היה גם להתעלם מההיעדרות של יועז זנדל וצביקה האוזר, שמזוהים עם הצד הימני יותר במפלגה, בעקבות השתתפותו ברגע האחרון של יושב ראש חדש טל, חבר הכנסת איימן עודה. אבל מה מעצבן? ההפגנה הזו נערכה בתל אביב. בכחול לבן מבהירים שזה יימשך, אבל ספק מאוד גדול שנראה הפגנות בסדר גודל כזה של השתתפות שלא בתל אביב. וזו הבעיה. מערכת הבחירות הוכיחה שהאופוזיציה לא מכירה בפריפריה. הליכוד נמצא חזק שם, ובכחול לבן לא הפנימו את הטעויות של יצחק הרצוג ואחריו אבי גבאי. אם יש משהו שהליכוד יכול להתעודד בעקבות המחאה אתמול, ושקיומה ומשתתפיה, עשויים להשפיע על אביגדור ליברמן, ובכך תסלל הקמת ממשלת נתניהו החמישית. וכן, זה מה שיקרה ברביעי. תקום כאן ממשלה. עד אז, הספינים ימשיכו להתופף. וזה פשוט מעצבן.
אנחנו סיימנו, הספינים יימשכו. תודה רבה לתמי שמע על התרגום לשפת הסימנים, ותודה לכם שהייתם איתנו. מיד אחרינו יהיו כאן נילי רייכמן ויובל קרני עם המזנון, ומחר תהיה כאן מזל מועלם. להתראות.